שלום חברים, אתם עכשיו בעצם בפוטבול טימס. אני הולך להראות לכם כמה דברים, כאילו דבר אחד אבל מאוד מעניין, שזה בעצם שחקן ביילי, קוראים לו, אני לא זוכר איך קוראים לו, שהוא בעצם כנראה יהיה המסי הבא. הם כבר בגיל 7, קבוצה מאוד גבוהה החתימה אותו, והוא כבר כנראה יהיה שחקן של האמתית, האם הוא יהיה המסי הבא. תהנו מהסרטון מעכשיו, אני אפעיל מצלמה עוד מעט. אוקיי, אז תהנו. אז הנה חברים, כמו שאתם רואים אותי עכשיו על המסך, כאילו כאן למטה, ראיתם? אז זה רק אסף פה, ואני רוצה להראות לכם את הסרטון הזה, אז בואו תצפו ואני אצור לפעמים לדבר קצת. הכירו את ריין בן ה-11, שחקן כדורגל צעיר מבלגיה שאין ספק בכלל לגבי הכישרון העצום שיש לו ברגליים. קבוצת אנדרלך כבר החתימה אותו על חוזה בגיל 7, כי לילדון הצעיר יש טכניקה עילאית עם הכדור שלא הייתה מביישת את הגדולים ביותר. ריין אוהב מאוד את עדן עזארד, קריסטיאנו רונלדו, גארט בייל ורונלדיניו, אבל המודל לחיקוי שלו הוא בכלל נאמר. מבחינת שאיפות, הבלגי הצעיר חולם בגדול ושואף להיות השחקן הטוב בעולם. אז האם אנחנו עדים לאחד מהשחקנים הגדולים שעתידים לככב בעולם הכדורגל? ימים יגידו. The lovers at the bar is where I go Me and my friends at the table Doing shots, tripping fast And then we talk slow Come over and start up a conversation With just me and trust me I'll give it a chance Now take my hand, stop it And the man on the jukebox And then we start to dance And now I'm singing like Girl, you know I